היום אני אכין מנה של עוף בדבש, שזה אולי קלאסיקה מתבקשת לראש השנה. כמובן שאני אוסיף פה עוד כל מיני דברים עונתיים ונפלאים, במתכון מהקלים ביותר ובאמת מהאהובים עליי. אני שולפת את המתכון מקופסת הכרטיסיות שלי, מתכון שאני חוזרת עליו כל כך הרבה פעמים, מופיע ראשון. את הקרעיים אני מסדרת בתבנית שאותה אני אגיש אחר כך. מטבלת בפלפל גרוס, מלח אטלנטי ומפזרת בצל פרוס, קרישה, גם היא פרוסה, ושיני שום שלמות. את המצרכים של הרוטב אני מערבבת ביחד, יש לי כאן רכז רימונים סמיך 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 ונפלא, ודבש ובירה שחורה. בירה שחורה נותנת רכות ועסיסיות לעוף. אני יוצקת על הכל. זהו, מכניסה לצליה בתנור, חום של 180 מעלות, 45 דקות ראשונות, ואחר כך אנחנו נוסיף עוד כל מיני דברים טובים לסוף הצליה. אבל בינתיים סבלנות. זה הזמן להוסיף את חצאי התמרים שהקפאתי אתמול. אלה תמרים טריים. הקפאה נותנת להם רכות, ואז אפשר לאכול אותם גם ככה, בלי לבשל. אני מערבבת אותם לתוך הקדרה הזאת, ככה, ושולחת לעוד 10 דקות, רבע שעה, צליה בתנור. העוף יצא מצליה, כולו שחום וריחני. דבר אחרון שנשאר כדי להשלים לעונה, כמה גרגירי רימון יפים ואדומים. חג שמח ובתיאבון.